שלום ילדים וילדות. היום אנחנו נלמד את הפרק השני בהפכים. מוכנים? קדימה, בואו נתחיל. למשוך. למשוך. לדחוף. לדחוף. חושך. חושך. אור. אור. מעל. מעל. מתחת. מתחת. ישן. ישן. ער. ער. עולה. עולה. יורדת. יורדת. שקוף. שקוף. אטום. אטום. לפתוח. לפתוח. לסגור. לסגור. מלפנים. מלפנים. מאחור. מאחור. יום. יום. לילה. לילה. כל הכבוד ילדים. ייי! בראבו. אמייזינג. מקווה שנהנתם ונתראה בסרטון הבא. ביי.